אתה סוף סוף, יא בטלן. אמא שלך בטלן. מתי באת? לפני הרבה זמן? שעה אני מחכה לך פה, התייבשו לי הביצים. חגית מסנג'ירת אותי לתקן את הטלוויזיה המאפנה שלה. סתום, סתום. יובל, תכיר זאת נקומס. היי. היי. Nice to... כוס עמק הטלוויזיה הזאת. To meet you. יובל, בוא תשב פה, זה המקום שלי. אוקיי. יש סדר בבית הזה, מה אתה חושב? לא חשבתי. לא משנה לך בשביל לחשוב. לא משלם לי. So, how did you break your leg? רואים טוב עכשיו, לא? Peggy, would you be a darling and put the kettle on? Sure. מה אמרה לחתול? קטל! קטל זה קומקום, יא זאת שלי וזאת של יובל. יובלי, תשתה את הקפה, זה מתקרב. מה, נצא עוד מעט? סבבה, אחי. יובלי, לא תהיה לך קפה? יש לזה טעם מוזר. מוזר? מוזר? איזה שום טעם מוזר. מה, לאן נצא? בא לך לקפוץ אולי לה... חכה, אני אכין לך משהו אחר. לא, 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 זה בסדר, אני אוסיף לעצמי עוד קצת סוכר. שלך חתיכת חרא קטן, ותקשיב לי טוב עכשיו, אתה לא בבית שלך שאתה יכול לצעוק
לצחוק עליי ולהתנהג כמו איזה חתיכת בן זונה. זה הבית שלי, אתה מבין את זה? חתיכת בן זונה.